רובכם מכירים את ההרגשה. עומדים מול משאבת הדלק ומביטים איך חשבון הבנק מתרוקן במהירות. רובנו תלויים במכונית. היא דרושה לנו כדי להגיע לעבודה, להביא את הילדים לבית הספר, ללכת לקניות. היא כלי התחבורה העיקרי במדינת ישראל. ועד שמישהו במגדל השן של הממשלה יבין שצריך ליצור אלטרנטיבה שפויה בדמות תחבורה ציבורית מתקדמת, כולנו נמשיך לשלם את המחיר. מה אם היינו מספרים לכם שכבר היום, ולמעשה מעל לעשור, יש פתרון זמין, פשוט, אפקטיבי ולא מזהם, לחיסכון של עד 40% מצריכת הדלק של המכונית? הכירו את רונן. אם הייתם מתדלקים לידו בתחנת הדלק, לא הייתם יודעים שרונן משלם 40% פחות ממה שאתם משלמים. באוטו הזה בעצם מותקן מכשיר לחיסכון בדלק שמבוסס על טכנולוגיה של הפקת מימן ממים באמצעות אלקטרוליזה פשוטה, הכנסת זרם חשמל למים. מה שזה עושה זה מפרק את המים למימן וחמצן. המימן בעצם מוזרם לחלק של האוויר במנוע, ומה שאנחנו מקבלים זה אוויר עשיר במימן. ואז אומרים למחשב של האוטו, תיקח פחות דלק ותיקח יותר אוויר. מגיעים בעצם עד לחיסכון של משהו כמו 40% פר תדלוק. זה המערכת שהגיעה לי מחול שהזמנתי באינטרנט. מה שמותקן לי ברכב גדול מזה פי 3 או פי 4 כרגע. עדיין, יש לי כאן מכל מים, פה אני ממלא מים. מהמכל הזה באמצעות צינור, המים מוזרמים לתא, זה התא שמפיק את הממן. הממן מופק, חוזר למעלה המכל, ומוזרם לחלק של האוויר במנוע. כאן רואים בעצם את המכשיר שבו אני קובע כמה ממן אני רוצה שהמערכת תייצר. כאן יש לי שוב עוד קופסה, שזה בעצם מפסק ידני של און-אוף. כרגע המערכת באון, כרגע היא באוף. זה מצב של בתוך העיר, זה מצב מחוץ לעיר. המערכת מגיעה עם פיוזים, עם מפסק, עם קצת קבלים לחבר את כל החשמל, משהו שאפשר לעשות לבד בבית, אבל אני אישית לא ממליץ, אלא אם כן יש ידע טכני וקראתם על זה מספיק ואתם יודעים מה אתם עושים. מערכת כזאת כאן בישראל עולה כ-7,000 שקל, אז לוקח חודשים, אולי עד שנה, להחזיר את ההשקעה ולהתחיל לחסוך. עדיין זה מאוד משתלם ואני מדבר מניסיון. באתר האינטרנט הזה ובכמה דומים לו, ניתן להזמין מכשיר דומה לזה שמותקן במכוניתו של רונן. חשוב לדעת שישנם סוגים שונים של מכשירים, לא כולם עובדים, וכדאי להתייעץ לפני רכישת המכשיר. נכון להיום יש רק כמה מתקינים בארץ שעושים זאת. הסטטוס החוקי של המכשירים הללו עדיין לא ברור. מבחינת משרד התחבורה, כל התקנת מכשיר שמשנה מהותית את התנהגות הרכב דורשת אישור מיוחד. זה בעצם אקזוז של רכב רגיל, ללא טכנולוגיה, אפשר לראות כמה הוא שחור. בוא נראה את האקזוז אצלי באוטו. אני שוב אעביר אצבע. זה הכל מדובר כאן על אינטרסים, אינטרסים כלכליים בעיקר. אם אנחנו יודעים שלמשל בישראל יש משהו כמו 40% מיסוי על הדלק, הם עושים המון כסף מזה. גם הממשלה וגם חברות הדלק. אין להם אינטרס שנצרוך פחות, יש להם אינטרס שנצרוך הרבה יותר, הם יקבלו יותר כסף לכיס שלהם. ואם אתם חושבים שממשלות אינן מושפעות מלחץ של תאגידים וחברות חזקות, חשבו שנית. בשנות ה-90, הרבה לפני שי אגסי וחזון המכונית החשמלית שלו, יוצרה מכונית חשמלית מדהימה, מהירה וחסכונית. קראו לה EV1. יצרנית הרכב, חברת ג'נרל מוטורס, החקירה את המכונית לאלפי לקוחות אמריקנים. כולם היו מרוצים. העתיד נראה ורוד. ואז החל לחץ מסיבי על הקונגרס. תאגידי הנפט במדינה הפעילו לוביסטים ובצעד דרמטי הוחזרו כל המכוניות החשמליות שנמכרו ונמאחו במגרשי הגרוטאות. מחאות הציבור לא עזרו. הממשלה האמריקנית נכנעה לתכתיבי תאגידי הדלק. כמו בהרבה מקרים אחרים, טובתו של הציבור הרחב, בריאותו וכספו, אינם נמצאים בראש מעייניהם של המושכים בחוטים. אלה שמרוויחים מההפסד של כולנו. Thank you.
Israeli scientists have developed a cleaner and cheaper kind of petrol comprised of water and a secret ingredient that guarantees to keep our roads pollution free and is a lot less costly than the price of gas and oil. זה סוואנה. בסוואנה מורכב. טנק נסף. בטנק הזה זה מים עם מתנות, שהוא בנה את המימן. זה הכל המערכת, זה המסנן, שם המשווה, שנתן לחץ לריאקטור. זה המחשב, מורכב פה. ובזמן הוא אוטומטי, הוא יודע הכל, מתי הוא מגיע לחום מה שהוא צריך, הוא נפתח ונתן את כל המימן מה שהוא צריך, לפי הצורך. זה בנה את המימן. פה 60% מים, 38% מתנול ו2% חומצות. Hydrogen is known for its ability to speed up the combustion velocity of an engine, explains Professor Aaron Scher of the Department of Mechanical Engineering at Ben-Gurion University. The result, says Scher, is lower fuel consumption and a reduction in pollution. They use alcoholic fuel beside a regular fuel, more or less regular fuel, while the alcoholic fuel is broken down into hydrogen by using the heat released by the exhaust gas. So they use part of the exhaust gas to produce another fuel, maybe more energetic fuel, that hydrogen. And when they introduce the hydrogen into the regular fuel, then the combustion becomes much more efficient, much more faster, and less pollutants. קודם כל, איכות הסביבה. הוא מגיע עד ניקוי גזים מ-80 עד 90%. זה אומר ששריפה מלאה. שנית, יותר כוח עד 40%. שלישית, הוא יכול לעבוד עם כל דלק. פול גז! פול, זהו. As fuel prices in the world escalate, this latest invention not only offers Israelis the option of cheaper gas prices, but is also friendlier to the environment and will allow Israel to remain independent from soaring fuel prices. אז הסיפור הוא כזה, ממש עוד כמה ימים יעלו מחירי הדלק בשיעור חד, זו צרה צרורה, אבל שימו לב, אולי, לישוע, יש אתר חדשות אלטרנטיבי בשם אמת אחרת, ושם עלתה כתבת תחקיר מאוד מעניינת שמתארת איך אנשים במדינת ישראל מתקינים מתקנים שמאפשרים לרכב שלהם לנוע על מים. זה נשמע מופרך לחלוטין, אבל עוד מעט תראו שלא בהכרח. בואו נראה קטע קצר מהכתבה. באוטו הזה בעצם מותקן מכשיר לחיסכון בדלק שמבוסס על טכנולוגיה של הפקת מימן ממים. מגיעים בעצם עד לחיסכון של משהו כמו 40% פר תדלוק. זה המערכת שהגיעה לי מחול שהזמנתי באינטרנט. כאן רואים בעצם את המכשיר שבו אני קובע כמה מימן אני רוצה שהמערכת תייצר. כאן יש לי שוב עוד קופסה שזה בעצם מפסק ידני של און-אוף. המערכת מגיעה עם פיוזים, עם מפסק, עם קצת קבלים לחבר את כל החשמל, משהו שאפשר לעשות לבד בבית, אבל אני אישית לא ממליץ, אלא אם כן יש ידע טכני וקראתם על זה מספיק ואתם יודעים מה אתם עושים. מעניין, ניב דור כהן מפרויקט אמת אחרת, שלום לך. שלום. אז קודם כל שמסתכלים על התמונות האלה אומרים, נשמע ככה מאוד פשוט, אז למה לא לכולם ולמה לא בשימוש מסחרי? טוב, אתה יודע, תמיד התשובה היא follow the money, ככה אומרים. יש תאגידים מאוד חזקים, תאגידי הנפט, מזקקות וגם הממשלות שמרוויחות הון תועפות. בישראל מדובר כ-10 מיליארד שקל בשנה ממיסים על דלק, ויש פה אינטרסים שהציבור הזה, הציבור הישראלי ובעולם בעצם לא יקבל את המערכת הזאת לשימוש אישי ופשוט.
ולכן מה שקורה זה בעצם מתקינים את הדברים האלה, את המערכת הזאת מתחת לשולחן, בצורה של התקנה שהיא לא ברור אם היא חוקית או לא חוקית, זה ככה נופל בין הכיסאות. אפשר לקנות אבל אותה, אותה באינטרנט? אפשר לקנות את המערכת, המערכות, בוא נגיד ככה, אפשר לקנות חלק מהמערכות באינטרנט, אבל אנחנו ממליצים לבדוק טוב טוב מה קונים, כי יש מערכות שעובדות ויש מערכות שלא עובדות. המערכת שאנחנו צילמנו, הבחור שהתקין את זה בארץ, התקין מערכת הרבה יותר מתקדמת מזו, במוסך, מערכת שיש בה מפסקי בטיחות שאתה לא תמצא באינטרנט וכו' וכו', אבל גם מהאינטרנט אפשר להזמין מערכות כאלה שיעבדו ויחסכו לך דלק. כמה זה עולה אגב? בארץ מדובר, ההתקנה שצילמנו בעצם, מדובר בכ-7,000 שקל. התקנה כזאת, אתה יכול להחזיר את זה, תלוי כמה אתה נוסע קילומטרים בשנה, ואתה יכול להחזיר את זה תוך כמה חודשים, 8-10 חודשים בערך, אתה מחזיר את ההשקעה הזאת ואז מתחיל בעצם לחסוך. יש לך מושג כמה אנשים משתמשים בזה בארץ? לפי המידע שיש לנו, מדובר בכ-1,000 אנשים שהתקינו מערכות כאלה, דומות בעצמם או דרך מוסכים, אבל עד היום לא שמענו על אף אחד שהתקין את זה ויצא עם זה החוצה, כמו שאנחנו בעצם עשינו בפרויקט. טוב, יש בעיה אחת בתיאוריה שלך, בגלל שכרגע שיטות המיסוי ברחבי העולם הן בעצם מעודדות חברות להפחית בצריכת הדלק מטעמי מיסוי. זה קצת, אתה יודע, זה חור קטן כזה בתיאוריה ש... אני לא חושב שזה חור קטן בתיאוריה, אתה תחשוב בעצמך, מבחינה הגיונית, אנחנו במאה שנה התקדמנו מבחינה טכנולוגית בצורה מדהימה. המחשבים היום הם מחשבים מטורפים, פעם היה מחשב בגודל של חדר, היום מחשב קטנצ'יק, ומנוע הבעירה הפנימית של המכוניות בעצם לא השתנה כמעט בכלל במאה שנה. יש כאן בעיניי היגיון פשוט שמראה לנו שיש כאן אנשים שפשוט לא מוכנים שטכנולוגיה תגיע למצב של חיסכון אמיתי, זה הכל לדעתי על פני השטח. In the case of Fortune 500 giant Pepsi, we retrofitted a fleet of over 200 transport trucks with our patented hydrogen technology. These hydrogen-ejected trucks operated 2 shifts per day, 200,000 miles per year. Pepsi achieved an average of 15% fuel savings. That's huge. That's over 800,000 gallons saved, and based on today's prices, represents over $3.3 million saved in 1 year. So based on that success alone with Pepsi, we're now more confident than ever before.